זו רוזס, כן בואו איתי, כאן כל מה שקורה לא נראה אמיתי, כי אין עוד מקום, הוא כזה מיוחד, פה דמיון ומציאות יהפכו לאחד, לרקוד לפי הביט, או להצמיח שיער זה להיט, תוסו לחלל, ואז תראו את הכל מעל. כל מי שמגיע לרוזס הוא יכול להרשים משנות מהלילה עד הבוקר. כל מי שמגיע לרוזס יש לו מה שצריך להפוך את העצב כאן לאושר. חלומית מקום שלא נמאס, הגעתם ל... טוב, אז מלך יש לנו מגניפיקו, הוא את העיר הקים מיסודות, ידיו אפרו אש ועיניו בערו, לא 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 אני סתם צוחקת, אבל הוא מה שהוא, הוא רק נראה די רגיל, איך בא לי לעשות לו תרגיל? אוי לא, מיד בביש, ואז קורא הפוף לא תרגיש, הוא צא מה-18 כאן מבקשים את משאלותיהם בטקס מדהים, ואז הוא שומר את כולן לעצמו, ורק אחת בחודש מגשים עוד חלום, זה עוד יקרה גם לו, או לסבא סבינו לא יאמן, זה כואב מוחים שם